היי, מה שלומכן? רגע, שחץ לי פה משהו. אנחנו בסרטון השלישי של שמחה יהודית אמיתית. בשתי סרטונים הראשונים הדגשנו שיהודית הולך עם שמחה כשיש אמונה וביטחון. אמונה וביטחון, שאת מחזיקה את זה עם הקדוש ברוך הוא, ואת סומכת עליו ומסתמכת עליו ומתמסרת אליו לסיפור החיים שלו, מרגישה הרבה יותר שמחה, נכון? יש עלייך הרבה פחות עומס רגשי, את מחזיקה הרבה פחות דברים. אז אמרנו שאנחנו מורידות את זה לפועל בחיים שלנו, שאני אהיה באמונה וביטחון בי, אני אחווה הרבה יותר שמחה בחיים, שאני אקח אחריות על החיים שלי, אני אהיה הרבה יותר שמחה בחיים. זה שני סרטונים ראשונים. עוד דבר, וזה הרגל השנייה שהיהדות אומרת לגבי שמחה, ממי שאנחנו לומדות את זה ממנו, זה יצחק אבינו. יצחק אבינו, אומרים לנו חז"ל, הוא הראשון. תמיד בתורה שאת רוצה לדעת משהו על הדבר, לכי למקור שלו, לכי לשורש שלו, נכון? זה להחזיר לשורש נשמתו. יצחק אבינו הוא הראשון שמדבר איתנו על צחוק, על שמחה, ואומרים לנו חז"ל דבר מאוד חשוב שנדע בשמחה יהודית, שיצחק זה אותיות קץ חי. זה בדיוק מה שאומר לנו שלמה המלך, טוב יום המוות מיום היוולדו. סגירת מעגל סופית, בקץ החיות סופית, שם יש את השמחה הכי גדולה. עכשיו, בגלל שאנחנו לא רוצות לסיים את החיים האלה, ומאוד אוהבות אותם, ואנחנו רוצות לשמוח בהם, נכון? הנה השמחה שלנו. אז אני רוצה רגע שנוריד לנו את זה גם לקרקע. כמו שהורדנו את אמונה וביטחון לעצמנו, בואו נוריד את זה רגע לעצמנו. קץ חי, יום המוות מיום היוולדו, בואו נוריד את זה רגע לסופים קטנים. כל היום את מתאמצת, כל היום את משקיעה, כל היום את מתמודדת, כל היום את מפחדת מהילד הזה, כל היום את אומרת מה בעלי יגיד. סוף יום הוא שמח, נכון? כי זה סוף היום, בקץ כל חי. למה אנחנו מרגישות שמחה בסוף יום? כל ההיריון הדואגת, מה יהיה עם הילד הזה, מה יהיה עם הבדיקות האלה, כל ההיריון הדואגת. רק כשאת יולדת ויש קץ חי להיריון, ההיריון נגמר, יש לידה של משהו אחר. כמו בחיים עצמם, הנשמה, רק הגוף נפטר והנשמה עולה למעלה. רק כשיש סוף של משהו, אז אני שמחה. כל החיים גידלת את הילד הזה, כל החיים השקעת, כל החיים דאגת, איך הוא יהיה שהוא יגדל? פתאום את רואה אותו בחור ישר, עומד עם עניבה, מתחתן עם אהובתו, עכשיו אני יכולה להיות שמחה, נכון? רק כשיש קץ של משהו, שמשהו נגמר, תהליך שנגמר, רק אז יהודי באמת מרגיש שמח. למה זה ככה? בגלל שכל עוד אנחנו בתוך התהליך, אנחנו חווים ספק מאוד גדול של מה יהיה. ואומרים לנו ביהדות, כי אנחנו פה בשיח על שמחה יהודית, נכון? אנחנו רוצות להיות מחוברות הקדוש ברוך הוא, אומרים לנו אין שמחה כהתרת הספקות, רק שאין כבר ספק ואני רואה שזה היה טוב והתהליך היה לטובתי, אז אני מרגישה שמחה. אז מה אני יכולה לעשות היום כשאני בתהליך? אנחנו בסרטונים של איך אני יכולה לשמוח למרות שיש את החיים עצמם, נכון? למרות שבעלי לא קשור, שהילדים שלי שופכים, שזרקו לי איזה מילה, שפיטרו אותי מהעבודה. לדעת בתהליך, ויש הרבה אנשים שעושים את זה, הם מחזיקים בדמיון שלהם ארנק דמיוני של סופים. תסתכלי אחורה, תדלי מהזיכרון שלך מקומות שבהם היו נראים תהליך קשה ולא לטובתך, שבסוף אמרת, עכשיו אני רואה שמה שעברתי היה לטובתי. כשאני יודעת להסתכל אחורה ולשים מהזיכרונות שלי בארנק הדמיוני הזה סופים טובים שהיו לי, למרות שלא הסתדר לי בהתחלה כמו שאני רוצה, למרות שהקדוש ברוך הוא היה נראה שזה לרעתי, אבל בסוף אמרתי, עכשיו אני מבינה שזה דווקא היה לטובתי. בזכות הדבר הזה גדלתי וצמחתי, זה ייתן לי כוח להיום, לתהליך שאני בו היום, לדעת. אני באמצע תהליך, אבל בטוח שיש לו סוף טוב. השם איתי, הוא אוהב אותי, הוא עושה את זה לטובתי, ראיתי. יש לי הוכחות מהעבר שלי, מהזיכרונות שלי, ובטוח שגם זה יסתיים ולטובה. בטוח שיבוא הסוף של גם על התהליך הזה, ואני אשמח ממנו ויגדל ממנו. אז זה עוד רגל שאני רוצה שנחזיק בשמחה היהודית שלנו, שאין שמחה כהתרת הספקות. כל עוד את בתהליך מסוים, תדעי, את עלולה לחוות קושי. רק בסוף התהליך, שהמעגל נסגר, שם מרגישים שמחה אמיתית.